לא יודעת לאן אני הולכת או מה אני אעשה. לא חשבתי שאני אעבור ברחוב איזה משפחה ככה תזמין אותי לארוחת ערב. זה קורה רק בספרים, לא באמת. אנשים לא מכניסים סתם ככה דברים לבית שלהם. הם רק זורקים את הזבל שלהם החוצה. חושבים שככה הם פחות מסריחים. התפוזים האלה שלך? לא. את שומרת עליהם בשביל מישהו? ולבו. הבאתם תרנגולת לשבת. נורא חבל שאין לנו תנור. היא לא לאכילה, חמודי. במילא היא לא נראית כל כך טעימה. אני חושבת שאני צריכה ללכת. כן. אולי באמת את צריכה. תעזוב כבר את הכלב המסכן הזה. תעזוב כבר את האדם המסכנה הזו, היא נראית ממש כמו מפלטת. כל הפאנק הזה ממש מגעיל אותי. אל תסתכלי, לא כדאי לך, תתעלפי אחת חן מכוערת. אולי תסתום? אם היה לך טעם קצת יותר טוב, היית יוצא מהדווין של הנפניקיה הבלונדינית שלך. חוץ מזה שלא הבאתי את מנגה בשביל לשעשע אותך, אז כדאי שתרד על עצמך בראי. תראה איך אתה נראה. שמע, אני לא יכולה לסבול את כל הטיפוסים המגעילים שאתה מביא לכאן. שמעת אותי? ובייחוד איציק לא יכול לממן אותם. יא חתיכת מלוכלך, זה התודה שלך? מי זה שמשלם עליך חצי מהשכר דירה? מי זה שהביא אותך לכאן? אני! אתה רואה עכשיו ילך. אם אתה עוד פעם תפתח את הפה שלך, אני אדאג לך מכאן. באמת! תוציאו תעודת זהות. אבל אמרתי לכם שאין לי פה. תוציאו תעודת זהות, אמרתי לך. בוא'נה, הוא גם עובר, אה? מה, אתה הומו? עמוד במקום. זה את הברזלים שיש לו, תסתכל את זה. מי את? מי זאת? זאת מרגלית, זאת אחות שלי. תעזבו אותה, היא מפגרת. טוב, קדימה, תוציא הכל מהכיסים. נו, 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 נו. קדימה, קדימה, תוציא. בוא'נה, תראה, יש לו גם לק על הציפורניים. מה זה? מה יש לך לק על הציפורניים, הקוקסינל? שם לק, יא מקק. אני שם לק, והוא הולך לפרוץ. בוא'נה, אל תדבר אלינו ככה, אנחנו לא חברים ההומואים שלך, הבנת? שהיא חולה? די, תירגעי, די.